רבותיי, הרמב״ם. לשאת את השם שלו על השפתיים זה לרעוד. הנשר הגדול נקרא שמו הרמב״ם, רבנו משה בר מימון, שעליו כתוב על המצבה שלו מי שראה בטבריה, ממשה עד משה, לא קם כמשה. מי שלא יודע, בחייו של הרמב״ם היו אומרים בקדיש, בחיי חון וביום חון, ובחיי דרבנו משה בר מימון, ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ימי מאמן. בתוך הקדיש הוא היה מופיע. רמב״ם, אפשר לתפוס. אי אפשר לתפוס מי זה היה האיש, רבותיי. ותתארו לעצמכם שהבן שלו, רבי אברהם בן הרמב״ם, הרמב״ם כותב ככה על אבא שלו. הוא אומר, דעו לכם, אבא שלי לא היה לו זמן כמעט ללמוד תורה, כי הוא היה רופא של המלך. ומהבוקר עד הלילה היו באים אצלו אנשים להתרפאות, בני ברית ושאינם בני ברית. זאת אומרת, יהודים וגויים. וכל אחד בא וקופה של שרצים מאחריו. זה כואב לו האוזן, זה כואב לו האקזמה, זה כואב לו האף, זה כואב לו הבטן. כל אחד כואב לו משהו אחר. אומר רבי אברהם, בנו של הרמב״ם, אבא שלי בשעת חצות לילה נשכב על המיטה שלא יכול לזוז ואומר לי, בני, תקשיבו טוב, חצות לילה, בני, עדיין לא טעמתי פת שחרית. ואחרי זה אומר, אבא שלי היה יושב ללמוד. ומהשעות האלה שנשאר לו מהיום, מחצות לילה, כמה כבר בן אדם יכול, איך אפשר? מהשעות האלה יצא אבא שלי הרמב״ם. כמה הוא הספיק ללמוד? אומר, תאר לך עצמך שאם אבא שלי היה לו את כל היום ללמוד, לאן הוא היה נוסק? הרמב״ם אומר, על הרעבד. מי שמכיר קצת את הרמב״ם, יודע שעל הרמב״ם יש את הרעבד, בר פלוקטה של הרמב״ם, זה שחולק עליו. והרעבד כותב על הרמב״ם, הוא יוצא עליו כל מיני. הרמב״ם אומר על הרעבד, מעולם לא ניצחני, אלא בעל מלאכה אחת. מה זאת אומרת? מי זה בעל מלאכה אחת? זה הרעבד. רבי אברהם בן דוד. למה בעל מלאכה אחת? הוא אומר, זה לא חוכמה. הוא היה עשיר גדול. היה לו משרתים והיה לומד כל היום. אבל אני, היה לי את העבודה של המלך, ו... טוב, התנצלות של הרמב״ם. אני מוכן לקבל את ההתנצלות, תן לי פרומיל ממה שהיה ברמב״ם. אני נהיה היום גדול גדול הדור. אי אפשר לתאר בשכל מי זה האנשים האלה. אי אפשר לתאר בשכל, מי האנשים האלה. והרמב״ם שהיה בקיא בכל החוכמות. מה שאתם רק מדמיינים, חוכמת הרפואה, עד היום לא יקום רופא שיתקרב לנעליים של הרמב״ם. אין דברים כאלה. עזוי. עזוי. לא נתפס בשכל אנוש, רבותיי. והרמב״ם אומר על עצמו, תקשיבו טוב, כל החוכמות שידעתי מחוכמות העולם, כולם עשיתי אותם לרקחות וטבחות לחוכמת התורה. זאת אומרת שהם אפילו לא מתחילים. בתוך התורה שלנו יש הכל. הפוך בה והפוך בה לכל הבא. הכל מסתתר והכל נחבא בתוך פסוקי התורה. אין משהו בעולם שלא נמצא בתוך התורה. למה? כי התורה זה הספר שאיתו ברא הקדוש ברוך הוא את העולם. הסתכל קודש הבריך ובורא את העוברה אלמה, בתוך התורה כל העולם קיים.